אומר בספר שמן ששון, שהדרגה הגבוהה בתפילה זה שהוא מעלה בשעת התפילה את הנשמה למקום גבוה מאוד, כמו שבשעת השינה הנשמה עולה, זה הרבה מהנשמה עולה עד שאדם שוכב רדום כאילו אין עונים, אבל בשעת התפילה הוא ער, הוא עומד הרבה פעמים גם כן, אבל אפשר עם כל זה חלק גדול מהנשמה לעלות ללמעלה על ידי דבקות המחשבה שאדם משתפך בנפשו אל השם יתברך, אז חלק גדול מהנשמה עולה ללמעלה. ואם החלק הזה עולה ללמעלה, אז זה מעלה את הדרגה של האדם בצורה מאוד מאוד גבוהה. ואז אדם מקבל בתמורה לזה אורות רוחניים גבוהים מאוד, והתענוג הרוחני אי אפשר לתאר אותו. האגרה בביורו לספר הזוהר בפרשת פקודי דף ט"ז עמוד ב' אומר שזה הסוד של הדרגות הגבוהות, להעלות את הנשמה ללמעלה על ידי דבקות המחשבה בהשם יתברך. אותו דבר אם אדם מדביק את מחשבתו חזק בתורה, מתייגע, לומד היטב עם כל הריכוז, מתוך ידיעה שהתורה הזאת זה לא סתם איזה לימוד חוכמה, זה צינור רוחני שמחבר אותנו לשם ברך, אז הריכוז המחשבתי בתורה גם מעלה את הנשמה למקום גבוה. הגר"א מווילנה עצמו היה עושה את זה בצורה מאוד חזקה. רב חיים וולוז'ין זצ"ל מספר בהקדמתו לביאור הגר"א לספר דצניותא, שלפעמים כשהגר"א היה לומד, היה לוקח איזו סוגיה חמורה במיוחד, קשה מאוד, שלפצח אותה זה סיפור גדול מאוד, והיה ימים ולילות שלמים, עשרות שעות רצופות, בלי לאכול, בלי לשתות, בלי לישון, ביגיעה נוראה להבין את הדבר לעמקותו, והחוזר עליו מאות פעמים, וכל הדבר הזה היה נותן לו כוחות עצומים ואדירים.